חופש נעים, אני מקווה שאתם ממשיכים ליהנות. והפעם נדבר על משהו שיש לי כאן איתי ואיתי, תסתכלו, רואים? רואים טוב? ציצית. ציצית האהובה שלנו, שלי, כל אחד, בזמן שלו. ולמה אנחנו לובשים את הציצית הזאת? אז יש הרבה סיבות, אבל נדבר ככה על איזשהו כיוון אחד. הרי ידוע שיש פה כל מיני הסברים לקשרים שיש כאן, אבל אחד הצורות של הקשירה היא שיש כאן 10, 5, 6, 5. מה זה 10, 5, 6, 5? י', כ', ו', כ', נכון? י' זה 10, ה' זה 5 וכו' וכו', כך שם השם. עכשיו, בעצם כשאנחנו לובשים את הבגד הזה, את שם השם, הקשור לנו על הפתילות, אנחנו בזה זוכרים את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, למה צריך לזכור את הקדוש ברוך הוא? אוקיי, בסדר, אני מתפלל, אני זה, אבל בעצם כשאנחנו זוכרים את הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו הולכים עם הציצית הזאת, אנחנו זוכרים שהמהות שלנו בעולם, כל זה מזכיר לנו כל הזמן, אבל זה יכול להזכיר לנו, כשרואים את זה, כשנתקלים בזה, שאנחנו בעצם פה בעולם, לא בשביל עצמנו, לא בשביל התאוות שלנו, לא בשביל לטור אחרי העיניים שלנו, לא בשביל לעשות דברים שכל הזמן סביבנו, אלא לצאת מתוכנו, להסתכל מסביב לא בשביל התאווה שלנו, אלא להסתכל מסביב בשביל לתת לאחרים. וזה בדיוק העניין של הציצית. העניין של הציצית, האדם זוכר את הקדוש ברוך הוא, זוכר את הבורא שכל בורא, כל כולו זה לתת, כל כולו זה קדושה, זה טהרה, זה נשמה, אכפתיות. אותו דבר, אדם בעצם הופך להיות יותר טוב, יותר מזוכח בזה שהוא הולך עם הציצית, והציצית מקיפה אותו באור, הקדוש הזה, האור המקיף הזה שמקיף עליו ושומר עליו מלהיות עסוק בעצמו ובתאוות שלו, אלא לתת לאחרים. אז שתזכו, נזכיר כולנו בחופש להיות שמחים, להיות טובים, להיות נותנים.